אורטל, מה היה כל כך דחוף שקראת לי לפה? דווקא לפה. קודם תראה את המקום. מהמם, אני מסתכל במצלמה, אני רואה הכל מאחורה, למרות שבלייב זה הרבה יותר מדליק. נכון. האמת שעכשיו קצת נרגע מהחום, לא? כאילו מקודם היה הרבה יותר חם. כן, יופי. אבל אל תסתי מהנשיאות. טוב, אז טוב, יאללה, תודה. נצא מהארון, מה שנקרא. כאילו, זה קטע, כי כולם חושבים שגם עשיתי השבוע סוג של... דיברתי בקבוצה העסקית על לצאת מהארון, וכולם חושבים שלצאת מהארון זה בקטע של מגדר, או כאילו, הומואים לסביות, כן, תכלס. מיניות, הדברים כאלה, אבל לא הכל מתחיל ונגמר. יש משהו שאני צריך לדעת? לא, כאילו, לא יודעת, אני עדיין סטרייטי. אנחנו גם לא מכירים כזה הרבה זמן שאנחנו יכולים להיפרד, כן. אז ככה, אמרתי לשים את הדברים על השולחן. אז הנה, אני שמה את הדברים על השולחן. מה זה סתם. הדבר הזה? אז תכף אנחנו נדבר גם על זה. אמרתי, אני חושבת שכל מי שמכיר אותי מסביב, אבל רגע, מסתכלים מדי פעם למצלמה, אוקיי, לא כל מי לשם, שמכיר כן, אותי לא מסביב, נפתח את כל מי זה. שמכיר אותי מסביב, ומכיר את הדמות דרך הדיגיטל או דרך החיים האמיתיים, אף פעם באמת לא שמע אותי מה באמת יש ממש בפנים. התשוקה האמיתית שלי. כן, כאילו רוב התוכן זה לדבר על קריירה, על המשפחה, על דברים כאלה, וכאילו יצא שבשפה שלך לפני כן, אמרתי, אולי תגידי לאנשים שאת רוצה שיעזרו לך למצוא זוגיות. מי אמר את זה? אני. את אמרת? כן, אמרתי אני אפנה לאנשים, הנה איש נחמד, אבל הוא לא חשוב, הוא רק איש נחמד, הוא עדיין לא חשוב, ועדיין לא חשוב מאוד, סתם, אבל אני פונה לאנשים, פונה לחברים קרובים, ולהגיד, צביקה, אתה שומע? אני עוד אותו בת 40. מזל טוב קודם כל, כי גם אני בן 40. נכון. החודש. החודש. תביא פה כיף. ייי. כיף חדש. כן, ובגדול אני רוצה מאוד מאוד להגיד אני חושבת שכשמוציאים את זה, זה כזה מתחיל לראות אוויר והיקום גם רואה את זה, אתה יודע. אני לא מבין מה את רוצה להגיד. אני רוצה להגיד שאני מחפשת עזרה למצוא זוגיות. אוקיי, אז מה הבעיה? אני לא הבנתי. כאילו... לא יודעת, אני כן. פונה אליך, אתה לא שטחן, אבל אתה חבר. נכון, אני לא שטחן, תראי. אבל... זה לא שהנישואים שלך... תראי, זה נהדר שאת מחפשת זוגיות. כאילו, אוקיי. זה זוגיות, אני מקווה שאת לא מרגישה זקנה מדי. כאילו, את אומרת לעצמך, גיל 40, אוי, את מי אני אמצא עכשיו? כל הדברים האמת היא כבר שלא, דפוסים." אני לא מרגישה, וגם אני יודעת שגם אני לא נראית. וגם אני יודעת אתה יודע מה, אני באמת אומרת לעצמי, זה גם... הטיימינג הזה שאני אומרת הוא כנראה התבשל אחרי הרבה זמן, ואני עוברת עכשיו גם סוג של טיפול. אוקיי. אני לא אכנס לזה יותר מדי, כי זה שלה. אוקיי. אלא אם כן את ממש רוצה. לא, אנחנו לא ניכנס לזה. תראי, אני מוכן לעזור, ומה שהצעתי לך בפעם הקודמת שדיברנו... דיברנו על זה? דיברנו על זה כבר, יש לי דז'ה וו. אולי חלמתי על זה. לא, אבל באמת. כן. לא, אוקיי. כן, אוקיי. אז מה שהצעתי לך זה באמת שנעשה סדרת רשת. וואו, סדרת רשת. סדרת רשת. וואו, כאילו זה רגע, פעם ראשונה ששמעתי את זה. רגע, ובוא נשאל אותך ככה, כי צביקה אוהב לאלתר. איך יקראו לסדרת רשת? אני לא יודע, פעם קודמת שדיברנו בדז'ה וו שלי, אני הגעתי הביתה, כן. ושאלתי את עצמי, וואי, אני רוצה לשלוח לאורטל את ההודעה הזו, אבל אני לא יודע איך היא תגיב לזה, כי זה נראה לי פרובוקטיבי מדי. בוא ננסה. בקיצור, בתולה בת 40. מה דעתך? אהבתי. עכשיו-
אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל לכולנו די ברור שאורטל היא לא מה שכתוב בכותרת, אבל מה שבטוח היא בת 40! ואנחנו כן רוצים למצוא לזוגיות, אז סדרת הרשת הזאת עם כל הצחוקים, אנחנו באמת רוצים להיכנס פנימה לעומק של מיטל. למה אמרתי מיטל? לעומק של אורטל. הוא רק שאתה מצגזר, כאילו מה קורה עם אלכוהול אני לא רוצה לדעת. נכון. אז אנחנו רוצים להיכנס לעומק ולהכיר את אורטל יותר לעומק, כדי שהיא באמת תמצא בן זוג. אני לא רוצה להגיד חתן, אני כרגע לא מחפש חתן, בן זוג. כן. כאילו שיעבוד, משהו ש... כן, וגם הוא יעבוד. לא, שזה יעבוד. לא, בסדר. שזה. כן, היא לא מחפשת בטלן או איזה מישהו ברחוב, תנו לי איזה שקל. לא. אלא אם כן הוא מיליונר, אז אתה. כן, לא, זה לא היה מצחיק. זה קטע רגיל. שמה, שמיליונר? כן, כי אז את כאילו נוחתת על מישהו מיליונר, ואז את לא עובדת. ואז ככה רגל. חיים קשים שלא עובדים. החיים קשים שלא עובדים. העיקר שזה יעבוד. אז יש לי שאלה. אוקיי. נקרא לזה הפרק הראשון. למה עד היום, פאקינג 40, למה עד היום זה לא עבד? וואו. אני חושבת שהייתי אימפולסיבית מדי, חסרת ביטחון. זה סוג שגם אני חושבת שגם הייתי צריכה לתת לעצמי יותר נוכחות ולהאמין שאני ראויה לזה, כי ברוב הפעמים לא האמנתי שאני ראויה לזה, וגם ברוב הפעמים האמונות המקבילות של, אתה יודע, אם מתחיל משהו, זה בטח יסתיים, בטח הוא לא ירצה, בטח הוא לא זה תמיד כזה. איך שזה מתחיל, האמונות... את יודעת, זה קטע של הרבה נשים, וסליחה שאני עוצר אותה. אוקיי. מלא נשים, הן פוגשות גבר טוב, אפילו טוב מדי. והן אומרות, יואו, מה יקרה אם אני אדפוק את זה? נכון. מה יקרה אם כאילו, נכון. אם ניפרד? ישר חושבת על זה בהתחלה. וזה קורה. ואני לא מאמין, כאילו, זה עבר גם אצלך בראש, וזה מטורף. נכון, זה... והייתי אומר, זה סוג של מחשבה שיוצרת מציאות. זה לגמרי יוצר מציאות, וזה כאילו, זה יצר את המציאות, וזה דפק את המערכת. וזה לא קורה מיד, זה יכול לקחת שנתיים כדי שהמחשבה הזאת תחלחל מספיק. אתה יודע מה, אני גם יכולה להגיד לך שבפעם האחרונה שהייתי במערכת יחסים, אני יכולה להגיד שמלכתחילה ידעתי שלא יהיה כאן המשכיות. אבל רגע, למה שמת משקפיים? כי אני אגיד לך מה, כי גם זה ראייה, אז כאילו אני צריכה לראות... הבנתי, סבבה. שם, ואני צריכה לראות... כי את יודעת, הצופים וזה, אין קשר, אבל בסדר. עם זה אני לא רואה כלום. אני לא רואה אותי, אני רואה אותך מכאן, אבל אני לא רואה שם. אוקיי, אז נמשיך אורטל עם המשקפיים. אז נשים את המשקפיים? שימי. טוב. כל עוד הם יודעים שזה בשביל הראייה, כדי שהיא תוכל לראות אתכם, זה טוב. אז בקיצור, היה לי מערכת יחסים עם מישהו שמלכתחילה אני ידעתי שיש שם... שהסוף יגיע. אני ידעתי שהסוף יגיע. אני ידעתי. לכל סוף טוב יש סוף, כן. כאילו לא, אתה יודע, כולם יודעים... בוא, תראה. אני מניחה שגם לא יודעת, בסדר, גם שמתחתנים וגם שבזוגיות, יש בהם מחשבה של... עוברת מחשבה שיהיה סוף. כאילו... אולי מתישהו יהיה לזה סוף. למה? לא, אתה יודע מה, זה לאו דווקא, הסוף זה לאו דווקא יגיד אנחנו ניפרד. סוף להתרגשות הראשונית. חשבתי סוף בקבר. לא, לא, אני מתכוונת לזה. תראה, מה שאני באה להגיד זה שגם האימפולסיביות זה כאילו סוג של... הייתי את המערכת יחסים והיו הרבה פערים ביני לבינו. אבל מה שכן, זה היה מצחיק, כן? כאילו עם כל הפערים הייתה באמת אהבה מאוד גדולה. כאילו ככה אני יודעת גם מבחינתו, אני יכולה להעיד.
אבל היה לי קשה בסיטואציה הזאת שיש הרבה פערים בינינו מבחינת עניין של, נגיד, הוא לא רוצה ילדים, וואלה. ואני כן רוצה. חתיכת פער לגשר. ואתה יודע מה, כאילו, נגיד, הסיטואציה של, בוא נגיד, גם להגיד לי, אני לא רוצה להתחתן, זה לא משהו שהאמת היא מפריע לי. כאילו, החתונה והטקס זה לא באמת משהו העיקר שיהיה המשכיות, כן, ילדים. בדיוק. אז זה פחות יפה לי, אבל נגיד כמו סיטואציה שגם פעם הכרתי מישהו שאומר לי שהוא אתאיסט. אז זה קשה לי, כי אני אומרת, בן אדם בלי אמונה זה תלוש מהמציאות. אבל יש לו אמונה. לא, הוא אתאיסט זה אין לך אמונה. לא, אין דבר כזה, אין בן אז אדם מה? שאין לו אמונה. גם אמונה מקבילה זה אמונה. אפשר פחות את התחלה התחברתי. שלך רגע? אוקיי. סתם, כי דיברנו על פערים, אז כאילו, יש דברים שאפשר לגשר עליהם, שהמידע יעבור עד הסוף, כן. ויש כאלה שלא. יש כאלה שאי אפשר כבר לגשר, וזה קשר שעל הפנים. סליחה, כן. טוב, בקיצור, עזוב, מה שאני באה להגיד זה שלמדתי מטעויות העבר. אוקיי. תראה, אני שוב אומרת, העניין כזה של להגיד גם פערים והכל, אפשר, אני אומרת היום גם כל הקטע הזה, אפשר איכשהו אולי לנסות לראות אם כן, זאת אומרת, אני רוצה לתת להם הזדמנות בדבר הזה. לא לשלול ישר על ההתחלה ולא לבוא עם אמונות מגבילות. שנייה, אני לוקח אותך אחורה, כן, כי זה כבר לא אמונות מגבילות. אוקיי. מה הכוונה שאת אומרת, הייתי אימפולסיבי? כי יכול להיות אני כרגע לא מדבר על הגברים שנמצאים פה, אולי אפילו לנשים, כי יכול להיות שנשים צופות בסדרה הזו ואומרות, היי, זה נכון גם אליי, אולי את תצילי פה איזושהי מערכת יחסים. נגיד אימפולסיבית זה שבהתחלה, נגיד עם הבחור האחרון שהיה בינינו תקשורת טובה, ואז פתאום כזה הרגשתי שהרבה פעמים יש שם משהו שמציק לי, לא דיברנו על זה, ואז זה התפוצץ. פשוט השארתי לו מכתב שאני רוצה להיפרד. די. זה היה, כן, קשור. זה היה מאוד אימפולסיבי, והאמת היא שאני מתחרדת על זה. זה היה ב-SMS או מכתב פיזי? לא, מכתב, כמו שעושים, האמת שזה... האמת שזה מאוד יפה. נכון? שלהשאיר לבן אדם מכתב ולא... קצת זה. דרמטי מדי, אבל כן. זהו. אבל אני חושבת שהאימפולסיביות זה גם, נגיד, אתה יודע, הוא אמר ככה, או דברים כאלה, ואז להגיד, די, בא לי לחתוך, זה לא נראה לי, זה לא פה, זה לא שמה. כאילו בלי לחשוב פעמיים על מה שאת... כאילו איך שאני מרגישה הרגע, אם אני כן. מרגישה הרגע על הפנים, בום, אני מוציאה את זה החוצה. נכון. כאילו ישר את המחשבות שלי, ולא נכון. עוצרת רגע לחשוב לטווח הרחוק יותר. נכון. האם הרגשות שלי יעברו? נכון. כן, יכול להיות שמחר אני ארגיש יותר טוב, ואני אתחרט על מה שאמרתי היום. צודק? אוקיי. סבבה. ואז אמרנו היה אימפולסיביות. איזה עוד אמונות מגבילות שאת חושבת שהיו לך? היום בן אדם שהוא קצת יותר נאור. אם שאת אפילו לא נאור, שאת מסתכלת אחורנית ואומרת וואלה, פספסתי. עשיתי טעות. עוד פעם, תראה, במקומות שכאילו ראיתי את עצמי, שאנשים יראו אותי או כמשהו זמני, או כמשהו שלא רציני, כאילו, אני כאילו סוג של, שתלתי את המחשבה בראש שלהם הבן אדם שעומד מולם הוא חסר ביטחון, הוא חסר אמונה, הוא זמני, הוא כאילו לא בביטחון מלא על כל הדבר הזה שזה יתקדם הלאה. זה מדהים מה שאת אומרת, איך זה בא לידי ביטוי בשטח? זה בא לידי ביטוי שבאמת, כן, זה בא לידי ביטוי שבאמת לא נתנו צ'אנס לדבר הזה שבאמת... לא, מה את היית עושה בשטח שהיה מתבטא בצורה? רציתי, בעיקר רציתי. הייתי מבטלת את עצמי ומרצה אחרים. אוקיי. כן. וואו. זה בעיקר מה שהיה לי. אני יכולה להגיד לך, תראה, הרבה שנים גם עברתי את הסוג של המשברים שלי בחיים. בגיל 20 שאבא שלי נפטר, ואמרתי,
זה הגבר שהיה של החיים שלי, ולא יודעת אם יהיה לי עוד גבר אחר, כאילו זה קטע כזה, אתה יודע, אני אומרת לעצמי, וואו, זה כאילו להגיד את זה עכשיו, זה כבד לי. זה אמונה קשה, להגיד, זה כבד לי לא יהיה להגיד, יותר כאילו אבא גבר של, בחיי, כן, להגיד עוד על אבא שלי, הגבר של חיי, הוא לא היה גבר של חיי, כאילו, הוא היה גבר של אמא שלי, הוא לא היה גבר שלי. ובגיל 20 אתה לוקח את זה למקום וואי, אני אשכרה באמת הרגשתי שאיבדתי חלק בגוף שלי על המוות של אבא שלי. וכאילו, אתה יודע, הייתי אומר, בואי אגיד יותר מזה, אני עכשיו הולכת כאילו להגיד לכם וידוי מאוד קשה, מאוד מאוד קשה על מה שהיה. הייתי הולכת לקבר שלו והייתי אומרת, קודם כל תדאג לאמא שלי ואז אני. היא ואי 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 ואי, באמת. וזה לבטל את עצמך, אתה מבין? כאילו זה מה שאני אומרת, לבטל את עצמך בכל המובנים. להגיד, אני מוכנה להישאר לבד רק בשביל אמא שלי שהיא לא תישאר לבד. וזה קשה. זה קשה, כאילו... הייתי עושה את זה והיום אני מבינה איזה חומות בניתי. כן, כן, והיא דווקא, אני חושב שהיא הייתה רוצה שתמצאי מישהו. ברור. לא תפילי את זה על עצמך. תשמע, בוא נלך לחלק הקשה, גם עוד יותר קשה, שאני הבכורה בבית. עכשיו אני אוריד את המשקפיים כי אולי יהיה לי גם יותר נוח לא לראות את זה. ואז אני אדבר גם יותר חופשי. עד עכשיו לא היה חופשי. יאללה, בואי נעוף. לא, אני אגיד כזה דבר, זה קשה גם שאתה אני הבכורה בבית ויש לי את האחים הקטנים שלי. וכולם עם משפחות, יש להם כבר את הבעל, אישה, יש להם את הילדים. כן. ואז אתה אומר לעצמך, מה קורה כאן? אנחנו אותו פס יצור. אותו פס יצור. מה דפוק בי? כן, משהו כאן במוצר נדפק. וואו. עכשיו, אתה יודע, תמיד אומרים לי... והרבה אנשים, אתה יודע, במיוחד בתרבות של היום, אם זה דפוק, אז מה עושים איתו? זורקים לפח, זאת האמונה. אז, כן? זה קשה. אבל, את נמצאת במקום קצת אחר היום. נכון, נכון. יופי. אז מגניב. אז בואי נניח שכבר עברת את הדרך שלך ואת מוכנה. איזה גבר תכלס את מחפשת? איזה גבר תכלס את מחפשת? איזה גבר, סתם. אז עכשיו אני עשיתי משקפיים. שנעצור ואז נעשה הקלטה מחדש? לא. יאללה, נמשיך. אז בהחלט מישהו שיש לו את הבשלות של התחלה, אמצע וסוף. של לתת הזדמנות בהתחלה, שגם אני אראה את הצ'אנס הזה מעבר לעניין של... כאילו אין כאן עניין שגם לבוא ברשימת מכולת איך הוא ייראה, זה לא שם. וואו, בדיוק באתי לשאול את זה, כן? לא, תראה. תראה, גבוה, לא, תראה, לא, בוא נגיד ככה. יצא לי חרוז. אוקיי, כן צריך שהיא תהיה משיכה ראשונית, אוקיי? כאילו, אני אשב עם בן אדם ישבתי עם אנשים שלא היה חיבור אישי, שכאילו בתמונות היה נראה טוב, אבל לא היה חיבור, לא היה כאילו משהו במראה החיצוני או משהו בזה לא עבר מסך. אגב, עם הבן זוג האחרון, גם איתו, היה לנו בהתחלה תקשורת מאוד טובה, כן. ואז שנפגשנו, מסך שחור היה לי, כאילו ראיתי אותו, נבהלתי. כן, היה קטע עם המראה החיצוני שלו. אוקיי, אז זה היה בעבר, אבל היום כאילו מה השתנה? לא, אז מה השתנה? אז אני אומרת שוב, תראה, המראה חיצוני זה כן חשוב לעניין הזה של יהיה איזשהו חיבור. אבל אין לי עכשיו באמת להגיד לך, צביקה, יש לי רשימה כזאת או אחרת.
אין לי רשימה, אני לא אגיד לך... תראה, כן חשוב לי באמת שהחיבור שיבוא, מבחינה חיצונית, אני אומרת תמיד שהעיניים שלי יאהבו את זה. אוקיי, עכשיו זה מאוד מאוד כללי, נכון. כן? ואנחנו אף פעם לא יודעים מה בעיניים. בוא נגיד לך כזה דבר, תראה. כן. פעם אחרונה גם יצא לי לפגש עם מישהו שהיה לנו באמת חיבור מדהים, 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 ובאמת, הכל היה באמת מדהים. ואז הגיע הקטע שנפגשנו, ולא ידעתי עד כמה באמת זה ממש יעשה לי קווץ' בלב. העניין הוא אני 1.61 1.62 והוא גם. אוקיי. עכשיו, מעבר לעובדה שהוא גם באותו גובה, האמת היא שחשבתי שזה יהיה חמוד. אבל הלוק, כאילו ילד, מאוד ילד. אוקיי. המבנה הגוף שלו מאוד ילדי, מאוד ילד, שכאילו אתה אומר לעצמך, אני מרגישה כמו אימא לידו. בגיל 40. בגיל 43. אוקיי. הוא בן 43 והוא, כאילו, אתה יודע, עכשיו אני לא רזה, הוא ממש רזה וקטן ומצומק, וכאילו, היה לי קשה עם זה. היה לי מאוד קשה עם זה, עם כל העובדה שהיה את החיבור באש ודברים משותפים, ומלא דברים משותפים. אבל זה קצת... זה צבט בלב. זה צבט בלב וזה כאילו... אין, זה הוריד, זה הוריד. אתה יכול להבין את זה אבל? כן, אני יכול להבין את זה. עכשיו, אני באתי לשאול אותך משהו אחר, כן? יכול להיות שהלוק הוא לא... אתה יודע, אף אחד לא יכולה לצפות לפרפקט, נכון? נכון. אבל מה שבאמת חשוב לאורך זמן, אם אנחנו נמצאים בזוגיות, זה לא איך בן אדם נראה כרגע, אלא מה הפעולות שהוא עושה. נכון. נגיד איך הוא מטפח את עצמו לדבר. נכון. אז יכול להיות שהוא דואג לטיפוח של עצמו, שזה דברים מאוד חשובים לך. יכול להיות שהטיפוח שלו לא כל כך משנה לך. האם זה משהו שקשור, כאילו, שנמצא על הפרק? או שלא? בוא, מה, אני... את אומרת פשוט תראה טוב, ואני אהיה סבבה איתך. לא נכון. לא יודע, תראה, מה אני אגיד לך? תשמע, אני לא... יהיה לי סבבה להיות עם מישהו סירחון? לא. לא. יש לי רגישות לריחות, ואם מישהו לא מריח טוב... אגב, גם הקטע הזה של לעשן סיגריות, פחות. אוקיי, מצוין, לא מעשן. לא מעשן. זה כבר איזשהו הרגל. ואם כן, אז באמת אפשר כזה, אתה יודע, בקטנה פעמיים ביום, דברים כאלו. לא ברמה של... לא, כאילו, אתה יודע, בסופי שבוע, דברים כאלו. אין לי בעיה, גם אני לפעמים לוקחת פה ושם, באמת בקטנה. אוקיי. אבל, שוב, אני חוזרת נגיד לסיפור, לזוגיות האחרונות, שהוא היה ממש מעשן הרבה, והיה לי קשה עם זה. זה לנשק מהאפרה, זה להיות עם האפרה. אוקיי, אז את יודעת מה, במקום להידבק למראה, גובה, משקל, שזה אולי פחות רלוונטי, בואי נדבר יותר על ערכים, על התנהגויות. אז אנחנו מדברים באמת על מישהו שכמו שאמרתי, באמת יש לו את המוכנות לדבר הזה, שבאמת הערך הזה של יחד וזוגיות, הוא באמת ערך בשבילו שהוא רוצה ברמה שהוא שלם עם זה, אוקיי? עכשיו... שהוא כן היה רוצה ילדים מתישהו, אבל לא בטוח להתחתן, כאילו משהו שיהיה לפי הערכים שלו? הערכים שבאמת מישהו שרוצה להיות ביחד, לא שולל, לא אחד שיגיד אני שולל חתונה, אני שולל ילדים, דברים כאלו. אוקיי, לא קיצונים. לא קיצונים מדי. שוב, אני לא באה ואומרת, טוב, יאללה, אני רוצה עכשיו חתונה, אני רוצה עכשיו ילדים. זה לא זה. אוקיי. אני גם באיזשהו מקום רוצה את החיבור ואת הכל, ואז לבנות את זה ביחד. אגב, אני לא שוללת גם גרושים עם ילדים. אוקיי. לא עכשיו בסיריה, כן? אם נגיד יש, לא יודע, שני טינג'רים כבר, נגיד מישהו פחות או יותר בגיל שלך, אולי קצת יותר מבוגר. בסדר. אתה יודע, אתם כבר לא קטנים כמו שהיו, כמו שהם היו. וגם אם קטנים אין לי בעיה. אוקיי.
אלמנים, אני לא יודע למה זה מצחיק. מי שחווה את זה, זה לא מצחיק. אבל הם לא משלמים משכנתה, סתם. כן, אולי את חלק מהאנשים זה מצחיק. סבבה. יש סיפור שבאמת היה זה, כאילו יש את התוכנית של, היה תוכנית של חנוך דאום, ואני מת על חנוך דאום, באמת, הוא אחד הציניקנים הכי משבחים שיש כאן. אז לא זוכרת איך קוראים לתוכנית האחרונה שהייתה לו בכאן 11, והוא כזה, הקונספט זה שהוא מארח בווילה את קבוצת אנשים, נגיד אלמנים, חרשים, עיוורים, שמנים. אוקיי. ובפעם האחרונה שהוא אירח אלמנים, אז היה אלמן צעיר. כן. שהיה סיפור מאוד קשה, כאילו מרחובות נראה לי גם. אני רואה את הרמונה שלו. שהוא איבד, שכאילו, הם היו בהיריון השלישי, אשתו ילדה, ונפטרה באותו יום, נפטרה באותו יום, כן, אני זוכרת, כי הוא אמר שאותו יום שהיא נפטרה, זה היום הולדת של הילדה, אבל, טוב, כאילו, בוא, יום לפני זה לחתום על משכנתה, ואז פתאום זה, תחשוב שעכשיו אין לך כאילו, די, נו, צביקה, בוא נודה, זה... אני לא חושב שהסיפור רלוונטי, בואי נעבור עליו. כן, זהו. חשוב לך שיהיה לו תואר? אולי שני תארים? לא. לא? לא, מה נעשה עם תארים היום? בוא, לנגב את הטוסיק? יש מה לעשות עם תארים ויש רמה של בן אדם. לא. יש נשים שאומרות, אני רוצה רמה של בן אדם איכותי, שעשה לפחות כמות התארים כמוני. לא, בוא, אני אזכיר רק תואר ראשון, כן? אוקיי. העניין של תארים זה בולשיט בפיתה, מה שנקרא, מבחינתי, מה שאני אומרת. כאילו, זה הדעה שלי. כן, אני אומרת, צריך להיות כאן איזשהו סוג של בן אדם שיש לו, כאילו, סוג של יזם, פועל, מוביל, עושה, כאילו, לא עכשיו... לפחות כמוני אורטל. כן, כאילו, לא עכשיו... אורטל היא יזמת. כן, אבל אני לא אומרת עכשיו, כאילו, אתה יכול להיות יזם גם בתור שכיר וגם בתור מנהל מחסן, אתה יכול להיות יזם, אוקיי? אתה מנהל, אתה עושה את ההובלה של הדברים, אוקיי? אין כאן איזשהו עניין של באמת להסתכל על מקום עבודה, על תואר, על דברים כאלו, זה לא משנה. העניין כאן זה להיות באמת חרוץ, נקרא לזה ככה. כן שאפתן, כן חי את הדינמיות שיש כרגע, ומבחינתו גם, הכי חשוב גם, כמובן, שיתמוך בי, שיתמוך בעסק שלי, שיתמוך ברעיונות שלי, שידחוף אותי קדימה. מהמם. את יודעת, יש גברים שהם יזמים בעבודה שלהם או בחיים שלהם, אבל בזוגיות הם פחות יזמים. אוקיי. אז איך את מרגישה לגבי זה? כאילו, אולי הוא לא מזמין את החופשות שאת רוצה, אולי הוא, אני לא יודע, לא מוציא אותך למקומות כמו שהיית רוצה. מה זה מוציא אותי? מה, אני כלב? או, שאלה טובה, לא יודע, אולי יש נשים שהיו רוצות את זה, שהוא יוביל. נכון, זה... כלומר, נכון, מה, את רוצה גבר שמוביל, אז במה זה מתבטא? לא, אני אגיד לך מה, נכון שזה, בוא, אם זה היה ככה זה היה מושלם, אבל אתה זוכר, אמרתי לך פעם אחרונה, זה לא מוצר מוגמר. אתה לא עכשיו לוקח אותו ואתה אומר for whole life, הוא יהיה פסיבי. חשוב להבין שאנחנו אף פעם לא מוצר מוגמר. כלומר, נכון. בחורה בדרך כלל מחפשת מישהו שכבר יש לו איזו תשתית מאוד מאוד יסודית. נכון. אני לא, העניין הזה של כאילו, אם הוא לא יוזם, אני מאמינה שהדברים האלו, אתה יודע, בביחד בונים את השיתוף פעולה הזה. אוקיי. וכן, תמיד יהיה מישהו יותר פסיבי ויותר אקטיבי, אתה יודע, נראה לי. כן, השאלה אם זה הטוב. זה לא אישו כאן. אוקיי. איך מבחינה, כאילו על פיזיק קצת דיברנו. כמה זמן אנחנו כבר כאן? לא יודע, יש לנו איזה חצי שעה. וואו! ומבחינה מנטלית, כאילו,
קצת נכנסנו למנטלי, כן? בן אדם שעושה תואר, אבל מה הוא עוד עושה בחיים? האם הוא עושה ספורט? בוא נסכם בדברים כאלה. האם הוא עושה חוג מקרמה? לא. האם הוא... שנייה, תראה, אי אפשר להביא את הכל בבת אחת. שוב, כמו שאמרתי, אני לא באה עם רשימת מכולת. אני באה להגיד היום, אני רוצה זוגיות בריאה, מכבדת, עם מישהו שבאמת צבע מכל עולם הרווקות והאפליקציות. שלא גר עם ההורים? ברור. לא ברור, מה? כן, עכשיו לא. רואה את זה גבר שגר עם ההורים ואומר, יש לי סיכוי, עד שאמרתי את זה. לא מאמין. אוקיי. With all the respect. סליחה שהפרעתי, כן, ויש תמשיך. רספקט. לא. עצמאות זה ערך עליון בשבילי, מבחינתי. וכן, עם כל המצבים הכלכליים והקושי והכל, עדיין זה ערך מאוד מאוד חשוב. אני אומרת כזה דבר, אני חווה את זה גם באפליקציות שבאמת לא נותנים צ'אנס מעבר לשיחת ההיי ומה נשמע. אז אני אומרת מבחינתי להכיר מישהו שא' יהיה את החיבור הראשוני, זה העובדה שאני אוכל להסתכל למישהו בעיניים, שיהיה לי מצחיק איתו, שיהיה לי אופטימי איתו, שיהיה לי חיבור ודברים שבאמת רואים, לא אומרת עכשיו יאללה שלבים א' ב' ג', אבל שכן נותנים צ'אנס לעוד פגישה, עוד 2, שכן מכירים, שכן מתחברים, שכן יש כמובן את המגע הפיזי, זה חשוב. הערכים שבאמת חשובים מבחינת בן אדם זה כמו שאמרתי, כבוד, עצמאות, לתת גם ספייס מתי שרוצים בדברים האלו, כי גם כשביחד חשוב לדעת את הלבד. כלומר חופש. כן. לא יודעת, שמע, וואו, אנחנו כזה יכולים לדבר באמת מהיום עד מחר על רשימה והכל, אבל אני אומרת, כמו שאמרתי לך, זה לא מוצר מוגמר. בוא ניתן לדברים להיות, וזהו, נראה לי, כן. מהמם, תגידי, איזה דברים היית רוצה שהגבר שרואה אותך פה ידע עלייך בתור התחלה? קפה. יש לי פוביה ממה יש לי פוביה, צביקה? ירקות ופירות. לא ירקות. לא ירקות, רק פירות. רק פירות. פוביה קשה. כן, אפרסמון לא בא בחשבון, זה יצא חרוז. נכון. ואני... יש לי ככה לתת ולאהוב, ואני כאילו, וואו, ממש בערימות, מה שנקרא, הנה הערימה שם, לא נראה אותה, אבל כאילו בערימות. ואני חיה את הסושיאל סטורי עניינים, וזה כאילו, זה עוד איזה שיש. כן, אז מה זה אומר? זה אומר שהבחור יראה אותך כל יום מצלמת בסטורי. לא, דווקא לא, דווקא כשאני בקטע הזה, אני אשכרה באמת כאילו, גם בזוגיות אחרת, הייתי שמה את הטלפון בצד ולא מעניין אותי כלום. וואלה. זה מה שגם חשוב לי, האמת היא שיהיה, אוקיי, נגיד אם מישהו כמוני גם חי את הסושיאל וסטורי, לא, וואי, זה מה זה קשה לסדר עם אותו אחד כמוני? למה? לא. לא, למה זה קשה? כי זה קשה, תמיד אתה צריך את הקונטרסט הזה, אתה צריך את הבידול הזה, להיות עם מישהו, עוד פעם, כאילו, אין בעיה, משרד פרסום ושני אנשים יצירתיים וקריאטיביים זה מהמם, אבל אחד כמוני שעם הסטורי וכל היום וזה, זה מחלה, אני מודעת לזה. אז דווקא אם הוא לא חי את זה, זה מדהים מבחינתי. אוקיי, יש איזה משרה יותר רוגע וביטחון. כן. שאולי הוא ביישן יותר, אני לא יודע. אוקיי, מדליק. יאללה, נסיים? כן. נראה לי רק דבר אחרון. כן. הייתה לי פה איזו שאלה, כן. מה את, וזה שונה מהשאלה הקודמת, מה את חושבת שאת יכולה להציע לגבר שלך שצופה עכשיו בסרטון הזה? למידה.
אני באמת אומרת, אני היום רוצה ללמוד את כל הדבר הזה יחד איתו. באמת, אני מודה, אני רוצה ללמוד, אני רוצה להיות שמה. אני רוצה ללמוד מהטעויות. אני רוצה לקבל, כאילו שיהיה שיח גם אם יש דברים שאני צריכה לשפר, אז להגיד את זה. אני מוכנה לעבוד אני כדי מוכנה שזה לעבוד יעבוד. כדי שזה יעבוד, בדיוק. אני מביאה תקשורת. שמה הרבה חוזר. אני מביאה אופטימיות, מלא אהבה, מלא דברים שככה, גם מבחינתי היזמות שלי היא, כמו שאמרתי, אני לא מחכה שדברים שאני עושה. זה מאוד כללי, את יודעת, כל הדברים האלה שאת אומרת, זה כאילו זה מילה אחת. כן, אבל זה... תני לי דוגמה. לא יודעת, כמו שאתה אומר, בוא נסגור עכשיו חופשה, בוא נסגור עכשיו טיול לסוף שבוע. בוא עכשיו, לא יודעת מה, נלך לסרט. בוא. כאילו, בעלי אני עושה. הייתי כותבת את זה הרבה, שכאילו מבחינתי דייט זה גם לשבת בספה ולכתוב אחד לשני פתקים. מהמם. כן. הנה, אורטל התקשרה אליי, צביקה, בוא. בוא. כאילו, אני לא יוצא מהבית. אורטל הוציא אותי מהבית, זה צביקה, בוא. בוא. אז אוקיי, מהמם. כאילו, אני רוצה, אני עושה. נכון? יופי. בין אם אתה רוצה או לא רוצה. נכון. טוב, רגע, נעשה משהו לפני סיום. אז אמרתי לך שהבאתי איזשהו קלפים, האמת שזה לא קשור, אבל זה תודעת השפע. אבל אני חושבת שיש כאן גם דברים שקשורים לחיים עצמם. זה חלק מה... כן, בוא נקריא כאן משהו. לא בנפרד? את משתנה, ואז המציאות משתנה. תסתכל, זה גם מתחבר לנו לדברים, נכון? לגמרי, לגמרי. את מכינה תבנית פנימית, ואז העולם מקבל את ההודעה. תראה, וואו, אשכרה, לא תראה. הבנתי, את מכינה תבנית פנימית. ואז העולם מקבל את ההודעה. הרי מה שעברתי את הדברים היציאה מהארון עכשיו של להגיד, אני רוצה עזרה. כן. ואז העולם מקבל את ההודעה. אוקיי. אתה העולם מסביב. נכון. העולם מקבל את ההודעה, ואת צריכה לדעת לקבל את העזרה חזרה אחרי זה. תעצרי תגיע. תעצרי רגע. שאלת את עצמך מה את רוצה באמת? איך זה ייראה וירגיש? תצרי את התבנית המלאה והיא תתמלא. אז האמת שזה סוג של מה שעשינו פה. מה שעשינו פה הוא יחסית כללי. ואז אני מחליטה מה אני רוצה מהחיים, ואז אני מזמנת את זה לחיי. תראה איך זה קשור לשפע, ותראה איך זה, וואו. והאמת שעם הזמן זה מדייק. עם הזמן אנחנו עומדים לדייק במקרה של אותה, את הגבר שאנחנו רוצים שיבוא אלינו. נכון. נכון. יופי. אז כאילו, פה זה רק ההתחלה, פה זה נקודת הפתיחה, קרש הקפיצה, כמו שאני נוהג לקרוא. מהמם. יופי, תודה אורטל. תודה לך. כאילו, כל הכבוד על השיתוף גם, כי זה מה זה לא מובן מאליו. נכון. אנחנו נגיע לפריים טיים, צביקה? לא יודע, זה חצי שעה, נראה לי. אנחנו יורדים כבר ב-30 שניות, כולם. מי שהגיע לפה זה גבר החלומות כנראה, או אשת החלומות. או בטלן, ואז בכלל הלך עליי. זהו, אז נסיים. טוב, חברים, תודה רבה שהייתם איתנו, ונראה עד הפרק הבא. יאללה, צ'או.